לא, אני מבקש לרשום את דברי הנהג. אני מבקש לרשום את דברי הנהג. דברי הנהג רשומים? מה שאמרת? אני לא רשום פה שום דבר ממה שאמרתי לך. אני מבקש לרשום... לא, אני מבקש לרשום את דברי הנהג. רשמתי דברי הנהג שאמרת לי, אתה יכול להקליט את זה? כשעצרתי את הרכב, אמרת שלא ראית שם הולכי רגל, והמשכת לנסוע. ואני רוצה שתרשום את דברי הנהג ואתה מסרב לרשום. אני רוצה שתגיד לי שאתה מסרב. אני רוצה שתגיד לי שאתה מסרב לרשום. כתב את הראשונות שלך, מה שיש לך להגיד תגיד בבית משפט. אני רוצה... תגיד לי, מה, אני זבל שלך? מה זה ההתנהגות הזאת? אתה יכול להקליט כמה שאתה רוצה. בוודאי שאני אקליט, אנשים כמוך לא ראויים לשרת את הציבור בצורה נכונה, זה הכל. ואני אגיע עם זה לבית משפט, ואני שוב נותן לך את הצ'אנס לרשום שוב את דברי הנהג. אני מבקש ממך בצורה הכי מכובדת לרשום את דברי הנהג.